יהודית, אומרים שהאישי הוא הפוליטי, וכנראה שהמשפט הזה היה תקף ביתר סט לגבי אילן, ואני אשמח באמת אם תוכלי להתייחס לשיתוף של המשפחה, ואיך בעצם היה, איך בעצם נראו הגבולות בין המשפחתי לפוליטי, אם בכלל היו כאלה. חוץ מאשר דברים מאוד אינטימיים, לא היה דבר כזה פרטי. אין דבר כזה פרטי. הבית שלנו היה בית פתוח. רגע, טוב, עכשיו? אני אשתדל. למרות שאין לי בעיה לצעוק, אני יכולה לדבר בלי, יעידו הילדים שלי. לא היה דבר כזה פרטי. קודם כל, מעצם ההיכרות שלנו, אנחנו הכרנו בכיתה י' בגיל 15, וישר רצנו למועצת תלמידים, מכאן התחלנו. הוא היה לתפקיד היו"ר, אני סגן. לא צעקתי אז פמיניזם, כי האמת היא שהוא היה פשוט יותר מוכשר, אז צריך לדעת מתי... לא, זה תקלות כנראה, לא שלי. צריך לדעת מתי לא לדבר בסיסמאות. בקיצור, אנחנו רצנו יחד למועצת תלמידים, ובסך הכל... תעברי אולי למיקרופון האלחוטי. עכשיו, בסדר? טוב. וכן, הוא היה היו"ר, אני הסגנית שלו, והפכנו את בית הספר. כל מה שרק לא העיזו תלמידים אחרים לחשוב, אנחנו עשינו. הייתה שנה לא קלה, מלחמת יום כיפור, התנדבנו, ורק תוך כדי הפעילות המשותפת שלנו נוצרה הזוגיות הפרטית שלנו. יש פה כמה חברים שנמצאים ואנחנו עדיין בקשר מאוד הדוק, הם יכולים להעיד עד כמה הבית שלנו היה תמיד כזה... לא ברור מי מגיע, למה מגיע, כמה מגיעים, מי פתח את המקרר, מי סגר את המקרר ומה נשאר בו. וכן, אלה היו החיים, צריך לדעת את זה. אין פרטי בפוליטיקה, אין דבר כזה. רצית לדעת עוד משהו? אז אני אתן לך עוד כמה נקודות חשובות. אנחנו תכף, אני אחזור אלייך, יהודית. אני רוצה לשאול את רוני עכשיו. הרבה אנשים מכירים את אילן של השנים האחרונות, מאז שהוא היה ככה חבר כנסת, אבל אילן התחיל את הפעילות שלו עוד כמדריך בשומר הצעיר, ולאחר מכן במפ"ם. ואת מכירה אותו בעצם כחניכה שלו, ואני אשמח לשמוע קצת על התקופה של הפעילות בדור הצעיר ועל הנוער במפ"ם, איך אילן היה כמדריך, כאיש התנועה. את המיקרופון. אין לי ספק שאם היית מכיר אותו אז היית צוחק. בתור... אם אפשר להביא נייר, היה לנו פה איזה, נשפכו פה קצת מים. ואני רק אגיד, סליחה רוני, גם לפני שאת ממשיכה, מי שבחוץ אפשר להיכנס עוד, יש פה כיסאות שאפשר לשבת בהן. אז תרגישו חופשי להיכנס פנימה, יש עוד כיסאות שאפשר לשבת. תקרבי את המיקרופון. ובאמת אילן, אחד הדברים שזה אילן ידע לדבר לבני נוער, גם כשהוא היה צעיר וגם כשהוא היה מבוגר יותר, הוא ידע למשוך אנשים אליו. הוא לקח אותנו בגיל מאוד מאוד צעיר, אסף אותנו, אני מדברת על גיל כי הוא נורא ריגש אותי, אבל אני מדברת על הוא אסף אותנו מבתי ספר, הוא אסף אותנו מתנועות הנוער. הוא בכלל לא היה מדריך שלנו, למען האמת. הוא היה מדריך של הדור הצעיר, ואנחנו היינו נוער מפ"ם, אבל הוא פשוט הצליח לכבוש אותנו באישיות הכריזמטית שלו, ביכולת שלו לדבר לכל אחד, וביכולת שלו לחבק כל אחד. כל אחד מאיתנו הרגיש קצת כמו חבר, קצת כמו אבא. יש איזה סיפורים שתרצי ככה לשתף? אני גם מחזיר את השאלה הזאת אלייך, יהודית. אחרי רוני. אני כבר בשוונג. אז קודם כל,
לאילן היה איזשהו משפט שהוא היה אומר, אילן הבין את התקשורת מהר מאוד, מה שהרבה פוליטיקאים אחרים לא הצליחו להבין, למרות שהוא לא היה פוליטיקאי, אבל אנשים בתחום. ואחד הדברים שהוא באמת אמר זה אני מעדיף תמונה אחת בעיתון של חמישה אנשים מהפגנה של אלפי אנשים שאף אחד לא מסתר אותה. היה לו איזה שני משפטים חמודים בעניין הזה, קודם כל הוא קרא לזה לדרוך על הדשא. אנחנו עושים משהו שהוא על סף החוקיות, אבל הוא מאוד לא, הוא מאוד מעצבן. וזה מה שאילן אמר, הוא אוהב לעצבן אנשים, לא במובן הרע, אלא במובן שגורם לאנשים אחר כך לדבר על זה. להביא מודעות. למשל, אם אני אתן דוגמאות, אז היה כשהיו עולים אחרים, אז אילן היה לוקח כמה חברים מהדור הצעיר ומהנוער, הולך לסופר, ממלא עגלה עם כל מיני מוצרי יסוד, וברגע שהיו מגיעים לקופה, והקופאית הייתה אומרת מה המחיר, אז הם היו מתחילים, מה פתאום, זה נורא יקר, אי אפשר לקנות במדינה הזאת, ומשם כבר המאבטחים היו דואגים לשאר. דבר נוסף, גם בהקשר הזה שהתחלתי להגיד מקודם, שהוא עבר חמישה אנשים בעיתון מאשר אלף בלי תקשורת, אז הוא היה אומר תמיד, התרגלנו הפגנה המונית, המונית לא הגיעה. עוד דברים ככה היה את הזמריה. הזמריה היה אירוע חד שנתי שהיו מגיעים לעבוד להקות זמר של בני נוער מכל העולם. אילן גילה שעומדת להגיע להקה מדרום אפריקה, ארגן את הנוער, תלו כרטיסים למופע, נכנסו כמו כל אחד אחר. ברגע שהלהקה מדרום אפריקה שבני נוער שם הצהירו של תומכי אפרטהייד, נעמד הנוער, התחיל לשיר את האינטרנציונל, ומשם זה שוב נגמר במאבטחים, ותמונה בעיתון ודיון למחרת. עוד סוג של שלטים, שהוא עוד סוג של הפגנות שהוא מאוד אהב, הוא מאוד אהב, הוא דיבר על שלטי טמפון, מה שנקרא, מגיעים להפגנה, כאילו שום דבר, היה אירוע של מאז, פתיחת כביש 5, מגיע נוער מפן, כמו כל המכובדים ממאז, מבגדים מכובדים והכל, שריקה של מישהו, כולם מורידים את החולצות, חולצות מחאה, עם שלטים שמוציאים, זה היה שלטי טמפון, שלטים קטנים, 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 שהוא היה מקפל לקטן קטן שלטי בד, כולם מרימים את הזה, ושוב, משם מלפפים, תקשורת, למחרת דיון בנושא. אחד הדברים שככה, באמת אחד הפרויקטים הכי גדולים שעשינו, מבחינת הנוער זה היה רפורמה של מערכת החינוך. וישבנו הנוער וכתבנו באמת רפורמה אמיתית של מה אנחנו חושבים שצריך להיות ומה צריך ללמד ומה צריך לעשות. וסידרנו פגישה עם יצחק נבון שהיה שר החינוך. נכנסנו, הנוער נכנס פנימה כדי להציג בפני נבון את התוכנית. והדור הצעיר עמד בחוץ והנהגת אילן ונקשרו לגדרות ושלטים וחגיגות וקבורה של מערכת החינוך וכך הלאה. אז אילן באמת לימד אותנו מעבר לעצבן קצת ולעקוץ ולעורר דיון, הוא לימד אותנו קודם כל לראות את האדם, ואפשר היה לראות בהלוויה שלו שהוא ידע לחנך דורות שלמים, כאילו שם באמת, גם אני, שאני הצעירה בדור הראשון-ראשון, שאנחנו אגב, עד עד היום אנחנו קבוצת וואטסאפ של נוער מפ"ם, תגידו מה שתגידו, אנחנו הנוער, ואנחנו שולטים, אנחנו הראשונים, אבל הוא באמת אפשר היה לראות גם את הדורות המבוגרים יותר, וגם את החבר'ה הצעירים של השומר הצעיר, וחבר'ה צעירים של נוער מרץ. ואני חושבת שזו אחת הגדולות של אילן, שכל אחד ראה בו חבר, וכל אחד ראה את עצמו כממשיך דרכו, וזה באמת הייתה גדולה, והחיבוק שלו אין מה לדבר בכלל, זה... כן. כן. לא לחיבוק ולא לחיוך, זה באמת חסר. תודה. אז מיקי, אני רוצה לעבור אליך. אתה ואילן לא רק הייתם קולגות לעבודה, נוצרה ביניכם בעצם חברות גם בכנסת, ואני יודע שלאחר האירוע הבריאותי הראשון של אילן, ככה יהודית שיתפה אותי, היית שם איתו בתקופה של השיקום, מאוד קרוב אליו, ליווית אותו באמת ברגעים הקשים.
ואני אשמח אם תוכל להתייחס גם לזווית הפרלמנטרית של העבודה ביניכם כשני פרלמנטרים, אבל בעיקר גם לחברות ביניכם, ואיך אתה ככה זוכר סיפורים, ואיך אתה זוכר את אילן כאדם. קודם כל אני מציע רפורמה בבניין ההסתדרות. מה זה עכשיו אני מבין את ארנון עם הכיסאות האלה המוגבאים והזה. זה שאלה מצוינת. טוב, אני לא יודע אם מה שאני הולך לספר זה PC, אבל אני אגיד את זה בכל אופן. אילן גילון הוא הגבר הראשון והאחרון שהתנשקתי איתו. בפה. זה לא, בדרך כלל גברים לא מתנשקים בפה, ואילן היה מתנשק בפה, אני לא יודע, את מישהו אהב לפחות. לא שומעים יותר טוב. זה מסוג הסיפורים שאסור שיוקלטו, כי הם מיד ייצאו החוצה. והאמת שיש המון דברים שמשותפים לי, זאת אומרת, אני לא אילן חס וחלילה, אני מעולם לא יוכל להגיע לדרגתו, אבל שנינו דידנו את החיים, שנינו חלינו בפוליו, שנינו פוליטיקאים שאמרו דברים נחרצים בניגוד לפוליטיקאים שבדרך כלל מעגלים דברים, אבל יש שוני אחד גדול בינינו, וזה שביורצייט שלי בוז'י לא יגיד מילה. כאילו, יש גבול. אבל אני חושב שזה מה שאילן היה רוצה שנעשה פה, שנצחק. הדבר שהכי חיבר אותי עם הבן אדם הזה זה הצחוקים. כי הייתה לו נפש של ילד, נשארה לו נפש של ילד גם שהוא התבגר. הוא היה קונדסאי כמו שצריך. אפשר היה לגנוב איתו דברים, לעשות איתו המון המון שטויות, להשתתות וליהנות כמו שצריך. כי אנשים רציניים כאלה יש מלא וכבדים ומלאים מעצמם. אילן היה לו שיעור קומה מהגדולים שהכרתי, אבל הוא גם ידע לזלזל ולצחוק על עצמו. וזה אחת מתכונותיו הנפלאות, אני חושב. אנחנו תכננו יחד המון המון דברים, גם בכנסת. עכשיו ערוץ הכנסת, בבקשה, אני אתראיין על זה, אין לי כוח, אז לא חשוב, אני אספר את זה בכל זאת. תכננו לעשות שידורי מהפכה משני חברי כנסת שיש להם תוכנית אינטרנטית, משדרים מתוך הכנסת ועושים כל מיני דברים כדי להראות כמה הכנסת מנותקת מהציבור, להראות מה באמת קורה בכנסת. היה לנו אפילו שם, זאת אומרת לפני שאילן חלה קראנו לתוכנית חוף הנכים, ואחרי שאילן חלה, אז אתם יודעים שהיה לו קושי לדבר, אז קראנו לה הצולע והמגמגם. והתוכנית, צילמנו לה פיילוט אגב. אני חושבת שאנחנו הרסנו לך את התוכנית, בכוונה, חיברנו בעיה ולסננו את המפש. יש לנו פיילוט מצולם של התוכנית. והיא אחת הדברים הכי מופלאים שלא הצלחתי להגשים בחיי, זה לעשות תוכנית עם אילן. כי כמו שאמרתי לכם, אנחנו בעיקר היינו מצחיקים אחד את השני כל הזמן, והוא היה, כולכם מכירים את זה שהוא מתפוצץ מצחוק ועל יש לו נעצמות נהיות ציניות כאלה קטנות. זה היה הקטע הכי אהוב עליי. אבל נספר גם סיפור אחד רציני, כדי שלא נחשוב שכל הזמן עשינו רק שיגועים, אלא עשינו גם דברים רציניים. אתם, כמו שאתם יודעים, אילן העביר את החוק החסר תקדים בהיותו באופוזיציה להעלאת קצבאות הנכים. זה היה מהלך מטורף, בניגוד לכל הסיכויים, בקואליציה, לא חשוב, לא מגעילה כמו היום, אבל די מגעילה גם אז. אנטי חברתית, זה, אבל הצליח, באמת. הוא העלה את 7,000 פעמים, בסוף נוצרה איזו קוניונקטורה והחוק עבר. ואז נהיה, אילן נהיה מדוכא מאוד מהדבר הזה. במקום לשמוח, האוצר הקציב לקצבאות בשנה הראשונה 2.5 מיליארד שקל,
והיה צריך לחלק את העוגה הזאת בין המון אנשים, ואז יצא שכל, או שנחלק לכולם וזה יצא מעט מאוד כסף, או שחלק מהנכים, למשל הנכים הזקנים, לא יקבלו. ואילם אמר לי, תקשיב, אני לא מסוגל ללכת לוועדת הרווחה, אתה תלך במקומי, אתה תחליט מי הנכים שיקבלו וכמה. אני לא מסוגל לחתוך לאנשים נכים מהקצבאות שלהם, ובוודאי לא לעלות להם כשכולם מעלים להם. והיו קרבות עצומים, אבל זה רק... אני מספר לכם את הסיפור הזה, לסבר לכם כמה האיש הזה היה שם באמת בשביל האנשים. הוא היה איש של אנשים, והוא היה איש של כל האנשים, או כמו שהוא אמר, תמיד כולנו חריגים. והוא היה האדם הכי, הפוליטיקאי הכי אותנטי שהכרתי. וזה קשה להיות פוליטיקאי ואותנטי. לכן אני חושב שכולם אהבו אותו. אבל אני חושב שבשלהי חייו הוא הציב אותי מאוד. אז צריך גם, התחלנו בצחוקים, לספר גם משהו עצוב. אילן חלה וכל מיני, לא חשוב, פרטים, והתייאש. פשוט התייאש. לא היה לו כוח להיאבק על החיים שלו עצמו. מה שהוא עשה למען אחרים, בטירוף. בלי פשרות, בלי לעשות חשבון, לא היה לו כוח לעשות לעצמו. אני עמדתי לידו די הרבה וניסיתי לגרום לו לרצות לחיות. ונחשב. תודה מיקי. קסם, אנחנו... אני רוצה לעבור אלייך, להתייחס קצת לעבודה שלך עם אילן בשש השנים בעצם שעבדת כיועצת פרלמנטרית. אין פניית ציבור או הצעת חוק של אילן לדעתי שאת לא מכירה ככה באמת מקרוב, ואולי גם את חלקן את כתבת בעצמך. ואני אשמח אם תוכלי לספר לנו קצת על העבודה המשותפת עם אילן, על איך אילן היה כנבחר ציבור וגם כסוג של, של בוס. בוס לא טוב, צריכה לקפות עליו לעבוד. אמרתי בוס ותוך כדי זה האירוניה במילה. מניפולציות כדי להסכים איתי, והוא היה איש היחידי בחיי שהתעצבן עליי שאני לא מספיק עקשני. אני ממש זוכרת, נזכרתי בזה הבוקר, שהיה איזה אירוע מטופש לגמרי שהוא הוזמן אליו, ודיברנו על זה בלשכה 3-4 פעמים, הוא החליט לא ללכת. ואז האירוע היה נגמר, ומישהו אמר לו, חבל שלא באת. והוא התעצבן עליי בטירוף שלא התעקשתי איתו יותר. ורבנו על זה, זה היה, משהו, זה היה ממש דיון בלשכה, והוא החליט שלא, אז בסדר, פעם פעמיים נגמר. אבל אילן ממש ציפה מכל מי שעובד איתו, בין אם זה בשכר, בין אם זה בהתנדבות, בין אם זה סתם במקרה, שיהיה איתו, שיריב איתו, שיתווכח איתו, שיאתגר אותו, הוא לא יקיף את עצמו ביסמנים אף פעם, גם כשהוא התעצבן עלינו נורא כש... לא סרנו למרותו, וכשעשינו מה שאנחנו רואים לנכון, הוא אהב ושנא את זה בו זמנית. הוא נתן לנו חופש פעולה מלא, ואז הוא התעצבן עלינו שהוא צריך להציג רעיונות שהוא לא לגמרי הבין אותם, או לפעמים הסכים איתם. והוא היה בוס מדהים, הוא היה בוס שהוא סופר אכפתי, הוא היה בוס שנתן לנו הרבה מקום לחיים האישיים שלנו. אני זוכרת שאחרי שעבדתי איתו בערך 3 שנים, אמא שלי חלתה, ואז התקשרתי לספר לו, אז הוא אמר לי ש... הוא נורא מצטער לשמוע, ואני צריכה עכשיו לנתק את הטלפון, ואני יודע לא מתי אני חוזרת לעבודה, אני אחלה להיות עם אמא. ואז הוא מתקשר לי כל בוקר לשאול מה שלום אמא, וכל ערב לשאול מה שלומי, וחיכה. ושבועיים לא באתי לעבודה, עד שכאילו אני החלטתי שאני חוזרת. פשוט נתן לזה את מלוא המקום, ומה שהייתי צריכה מאילן קיבלתי, כי זה לא היה רק עבודה איתו, זה היה באמת כאילו... אילן זה המשפחה, זה היה, לא היו גבולות, לא היו המשפחה שלו הביולוגית ומבחירה, לא היו גבולות עם הפעילים שלו, עם המתנדבים שלו, עם החברים שלו, עם הפניות ציבור שלו, אבל לא איתו שום סוג של גבולות והיררכיה. זה היה, היינו רבים ומתווכחים, והוא לימד אותי לצעוק, כמו שבחיים, אני הגעתי אליו אמריקאית, כאילו אני
הייתי מנומסת וציפיתי לעבודה מאורגנת ותוכניות עבודה, זה לא, לא עבד ככה כל כך. אבל זה הייתה חוויה כיפית. שזה משהו, עבודה על איזה חוק מסוים שאת זוכרת ככה באופן ספציפי, משהו שזה פניית ציבור מעניינת. אני יודע שהלשכה הרי הייתה איזה מין סניף של ביטוח לאומי כל הזמן. אבל האמת שפניות ציבור הכי מעניינות, פניות ציבור שלא טיפלנו עם בלשכה בכלל. אילן היה חסר גבולות וחסר מעצורים, ולפעמים הוא היה פשוט פותר דברים בעצמו. והוא לא היה מרפא מהם. אז היה איזה פעם אחת שהוא פגש זוג בכנסת, שבמסדרון, לא יודע איך הוא התחיל איתם שיחת חולין, והם סיפרו לו שיש איזושהי תינוקת שנטשה בבית חולים, שהם רוצים לאמץ, והרווחה לא מרשה להם. לא מאפשרת להם, יש איזשהו תהליך ומלא בירוקרטיה, ומבקרים אותה כל יום, אבל אסור להם לאמץ אותה. והוא התעצבן מזה בטירוף, והוא לא הכיר אותם, בכלל אני מושג על סמך מה הוחלט שהם ראויים להיות הורים, הוא פשוט החליט. והוא התקשר למנכ"ל משרד הרווחה, וכאילו הוא פשוט חפר לו עד שהוא שחרר את זה, והם אימצו אותה, וכאילו זה היה דברים ש... אם היה מביא את זה אליי, זה היה נתקע אצלי, אני בחיים לא הייתי צריכה לפתור תיק אימוץ. כן. אבל אילן פשוט היה... לא היה רואה בעיניים כשמגיעים אליו דברים כאלה. החוק של קצבאות נכות, זה היה חוק שבאמת, אילן, היו לו כמה חוקים שכל חצי שנה היינו מעלים אותם על בליינד, כאילו, לא יודעים מה לעלות הפעם, אז מעלים את זה. כאילו, זה היה אחד הקלים. ואני זוכרת שגם אילן וגם אני רצינו להוריד את החוק מסדר היום באותו יום. ממש, אני חשבתי לעצמי שזה כבר מיותר, די, עשינו על זה כותרות, זה לא יתפוס, לא יקרה על זה כלום, ואילן אותו דבר, כבר נמאס לו לנמק את החוק הזה. ושם פשוט לא דיברנו, לא תפסנו אחד השני בטלפון באותו יום, ולא לא, לא, לא העלינו את זה. אז לא הורדנו את החוק. לא ידעתם בשום צורה שזה הולך לעבור? לא, הודעה לתקשורת הייתה מוכנה עם זה שזה נופל. חיכינו לראות כמה כמה, ממש כאילו, ולחוץ סן, ואז אמרנו, רגע, יש פה חוב של שניים, זה היה, ורצנו למליאה, והיה טירוף, אבל גם אילן וגם אנחנו בלשכה לא רצינו להעלות את החוק באותו יום, זה הרגיש לנו כבר קרב אבוד. ואז זה קרה, ואז אמרנו, טוב, זה עבר רק טרומית, כאילו, זה אחלה כותרת, צריך לחגוג את ההצלחה הזאת, אבל אנחנו לא חיים בסרט, זה לא הולך לעבור באמת, כאילו, אין לזה תקציב. ועבדנו על זה שנה, ואני זוכרת שניסינו לעשות גם קמפיין ציבורי שאנחנו איכשהו מעורבים בו, וגם היה קמפיין אותנטי של ציבור הנכים שגיבה את זה, ופגישות עם האוצר, ופגישות עם חברי כנסת, והתערבות של מיליון ואחד אנשים, אילן לא הסכים להרפות מזה, הוא לא הסכים לוותר, וזה היה די פוקס, כאילו, כל התהליך, כל פעם שהיה איזושהי פריצת דרך, היינו מופתעים שזה אשכרה קורה. לא, לא האמנו שזה באמת מצליח לנו. גם כשזה היה את החלק שמיקי סיפר עליו של הפשרות והקיצוצים, אנחנו כל פעם אמרנו, רגע, אבל אנחנו בכלל... זה לא היה אמור להתגלגל עד כאן. כל פעם מופתענו שזה המשיך עוד צעד. אז... מדהים. זה היה הרבה כאוס לא מתוכנן. מדהים. יהודית, אני רוצה לחזור אלייך. אם תרצי לשתף עוד סיפור, אולי אני לא יודע אם יש סיפורים שאנשים פה לא ככה, יש לא מכירים, אבל כן. יש. דווקא לא מתקופות שהיה בכנסת, אלא בתקופות שלא הייתה שום מחויבות לעניין ציבורי. למשל, הוא היה מדריך חבורות רחוב. הרבה אנשים פה לא יודעים שהוא היה מדריך חבורות רחוב. אנחנו גרנו גם ב... גם אני. לא, יש לנו איזה כמה... יש לכם עוד כמה דברים משותפים. אבל מה שהוא לא ידע לעשות זה לצייר יפה כמוך. הציור היחידי שיש לנו בבית זוועה, אבל הוא יישאר שם לעולמי עד. מיקי מצייר מאוד יפה. הוא היה מדריך חבורות רחוב, ו... אצלו זה לא היה ללכת למועדון ולהדריך, זה היה להתקשר מהמועדון, חבר'ה, אין פלאפונים, אין צעצועים, אין אינטרנט, יש טלפון קווי, להתקשר מהמועדון אליי הביתה, יהודית, תוך רבע שעה אני מבקש לארגן עוגה, יש פה ילד שההורים שלו לא עושים לו יום הולדת. נו, טוב, תוך רבע שעה מגיעים אליי 15 איש ואני צריכה לארגן עוגה. עכשיו, למה אני? כי אני בבית. זה... כי הבית זה חלק מזה שלילד הזה אין עוגה. ואיזה גודל היה הבית? מה? לא גדול במיוחד. זה לא הבית שאתם מכירים, זה הבית שלנו ברובע ג' שהיה של עמיגור.
באותו בית, דרך אגב, בבחירות להסתדרות, כן, אנחנו בבניין של ההסתדרות, בשנת 81, התרוצץ ילד עם חיתול, שזה אורי, עם כל המדבקות של משם ויהודה בן ירושלים, וכל הפעילים שהגיעו ישנו סיגריות ותבדלים קיבלו על הרצפה, ואני עוד שואל... הילדים גדלו יפה בסך הכל. לא, בטח, הוא גדל שם בין האנשים והתרוצץ ישר עם כל הסטיקרים, ואנחנו עסוקים בלשלוח רכבים, והגיעו מהקיבוצים, לעזור ולנהל את כל העניין, ואנשים זורקים בדלים על הרצפה, ואני מסתכלת, כבר לא היה לי נעים, אז אני מבקשת, למה לא במאפרה? שטויות, כבר ינקו את זה, זה מטה, מחר כבר אין פה כלום. מה מטה? זה הבית שלי, אני צריכה לשאול. איזה מטה? סיפור אחר לגבי היחס שלו לעובדים. הוא שנא שיורדים לחייהם, נאמר, של אנשים שהם כאילו לא מאותה רמה, שגם לא יכולים להחזיר לך. הוא גם, כשהוא עזר למישהו, אז הוא רצה לתת לו גם תחושה טובה. ואני מדברת על התקופה בעירייה. הערה אחת לגבי הנושא של העירייה, שהדברים הועלו פה, זאת הייתה התקופה הכי מאושרת בחייו הפוליטיים, בתקופה שהוא הגיע להכי הרבה הישגים. אנחנו מדברים על 98, משהו כזה? בין 93 ל-99. הוא הגיע להישגים, היה לו שיתוף פעולה מלא עם ראש העיר. מרץ וליכוד, כן, זה לא דבר שמובן מאליו. הוא היה מאושר מההישגים, הוא עשה דברים שלא נעשו בשום מקום בארץ. הגיעה עלייה מאוד גדולה מברית המועצות הזה לטפח תזמורת קאמרית. הוא פיתח אופרה, אילן ואופרה. הוא אפילו בא לראות את כל המופע, אבל אני הייתי איתו, אז נהניתי. אחר כך התזמורת הנוער של אשדוד פרחה, עומרי ניגן בה באותה תקופה, והם יצאו, הוזמנו לחו"ל, הם היו בין התזמורות הנוער הכי מבוקשות, הם היו בסין בשנת 96, 90, משהו כזה. הוא הקים ליד התזמורת, תזמורת לנוער, לילדים חריגים. זאת אומרת שכל מישהו מהתזמורת אימץ לו ילד חריג. הוא היה מאוד פעיל בצופים, מנה קאקו נמצא פה, והוא יכול לספר לכם על הקייטנות עם הילדים החריגים. שכמובן שכשהילדים שלי הדריכו שם, כי אז היה רק קצת עומרי ואחר כך ענבר, אז הם רצו גם לקחת את הילדים, גם הם רצו להביא כבר את הילדים הביתה, כי זה לא מטפלים בו טוב, וזה שומרים אותו ככה. כבר היה להם גם מה להגיד, אז גם את הילדים רצו הם להביא הביתה. זאת אומרת, זה עבר גם אליהם. ענבר כל כלב טועה שמצא ברחוב, הביא הביתה, כי הוא מסכן ויהרגו אותו. הם למדו משהו. הם נשארו שם בעלי חיים, אגב, בבית אחר כך. בטח. הגיעה אחת ללילה אחד, נשארה 17 וחצי שנה. לילה ארוך. אבל אחד הסיפורים שנורא ריגשו אותי, זה סיפור על עובדת באחד מהמתנסים שהייתה לה איזו בעיה אישית, אני לא יודעת מה היא כמובן, אבל הייתה לה בעיה אישית ואיכשהו המנהל המתנס אמר שאולי אילן יכול לעזור לה מהיכרות עם פוליטיקאים, אולי משהו בנושא רווחה, והיא הוזמנה לדבר איתו. היא הגיעה אליו למשרד והיא הייתה נורא נרגשת, היא הייתה עולה חדשה מחבר העמים, ולהגיע לסגן ראש העיר למשרד, זה נחשב משהו. היא נבהלה ולא יכלה לדבר, והיא ניסה להגיד לה שהכל בסדר והכל רגיל. ואז הבריק בו רעיון, הוא הרים את המכנסיים והראה לה את הגרביים שלו. עכשיו אצלנו בבית הגרביים לא היו תואמות, לא קיפלנו כביסה. לא היה מי שיקפל כביסה, כביסה לא קופלה. ואז הוא מראה לה שיש לו גרביים עם פסים שונים. אז הוא אומר לה, תראה, גם אני בן אדם. וזה שבר ביניהם את הקרח. והכי חשוב בנושא של הפוליטי והפרטי, זה הנושא של החינוך של הילדים שלנו, ואחר כך זה עבר גם לנכדים באיזושהי צורה. אין פרוטקציות, אין מחוות, אין נפוטיזם, אין דרישות מיוחדות, כל אחד מתנהל על פי היכולות שלו ועל פי הדברים שלו. הוא מעולם לא דיבר בבית הספר עם איזה מורה או משהו באופן מיוחד, או איך שלא יהיה, ההפך. וזה, אני מוכרחה לספר את הסיפור של אלינור, היא אחת המורות. הייתה לאלינור מורה, שהייתה גם המורה שלנו. והיא מקצה חדר המורים,
צועקת לאילן, אילן, מה יהיה עם הילדה? אז הוא אומר, היא תהיה 100% בסדר, את רואה, גם אני הסתדרתי. והוא כבר היה חבר כנסת, גם עליי אמרת את זה. אז כן, זהו, זה הפוליטי והפרטי. עשו, אני חושבת שהיו למשל תחרויות נוער שאומרי לא יכל היה להצליח בשום פנים ואופן, כי אסור היה לעשות פרוטקציות, אז... אבל אני חושבת שכולם נהנו מהחוויה הביתית הזאת, ולכולם זה עבר, להיות בבית פתוח, להיות אכפתי לאנשים. וגם היה סוג של מוזיאון הרי הבית באשדוד. זה היה... זה סיפור בפני עצמו. זה סיפור בפני עצמו, כי כל פעם שהוא לא נבחר לאיזה תפקיד, והייתה תקופת אבל של חצי שנה, מתחילים לאסוף משהו. פעם זה מתחנות. בבקשה. אז כן, מצטרף אלינו חבר הכנסת לשעבר יגאל גואטה. אני עליתי לא קיבלתי. לא, יש את המרוקאי, זה הכל. דופקים את האשכנזים פה כל הזמן. אז בדיוק הגעת כשאני מסיים את המשפט האחרון להגיד ש... אף אחד מהילדים שלי אף פעם לא מצא את עצמו מתחצף או עושה משהו לא... לא ראוי כדי... אלא רק דברים טובים ש... אבא יכבד אותם, והאהבה ביניהם הייתה מאוד גדולה. לא היה משהו שאילן אהב יותר מאשר הילדים והנכדים. תודה רבה, יהודית. אז כן, הצטרף אלינו חבר הכנסת לשעבר יגאל גואטה, ו... יגאל, אנחנו ככה במושב יותר אישי, עם סיפורים אישיים וככה משתפים מדברים שעברנו ביחד עם אילן. אז גם אתה ואילן הייתם חברים, אפילו חברים קרובים, ושלא כמו מיקי, היית מהצד השני של המתרס. ובכל זאת נוצר ביניכם חיבור שהוא היה חיבור מאוד מאוד קרוב. ואני יודע שאילן בזמנו גם ממש ניסה לשכנע אותך שלא להתפטר מהכנסת. ואני אשמח באמת לשמוע קצת, אם תרצה לספר לנו על הקשר ביניכם. בשמחה, שלום לכולם. אני באמת מתרגש שאני נמצא פה. אתם אולי לא יודעים, אבל אילן היה הרב שלי. וואלה. אילן היה הרב שלי בימים הראשונים. זה סקופ. וזה זכות גדולה. והוא לימד אותי מה זה לוחם חברתי אמיתי באמת, באמת. אני, בא לי לבכות כשאני אומר את זה. הגעתי לוועדת עבודה, רווחה ובריאות, ומיקי היה איתנו שם, ואני שומע אותו, לא זוכר בדיוק על איזה נושא זה היה, אבל הבן אדם פשוט צורח את נשמתו לטובת החלשים, לטובת המסכנים, וזה פשוט, אני רעדתי, רעדתי, כי לא ידעתי שיש דבר כזה, לא ידעתי שיש עוד אנשים כאלה, באמת, באמת. ולאחר מכן ישבתי עם אילן ביחידות. ואמרתי לו, אילן, אני רוצה לעבוד איתך ביחד, אני באמת, אני רוצה להיות תלמיד שלך. והוא אמר לי, אבל איך אנחנו עושים את זה כפי שאמרת? לכאורה היו פערים בינינו, אבל אמרתי לו, אילן, תקשיב, יש לי עצה, יש לי נוסחה, אני חושב שהנוסחה יכולה לעבוד. אז הוא אמר לי, מה? אמרתי לו, תראה, מכל החיים שלנו, בכמה אנחנו חלוקים, אתה ואני? הוא אומר לי, אני לא מכיר אותך. אמרתי לו, תשמע, אם אני לארג', אנחנו חלוקים ב-20%. בשתי מדינות לשתי עמים, ברית הזוגיות, אז לא עבדתי מהשטויות האלה. אני לא מבין בדברים האלה, אבל אני מבין בעניינים החברתיים, ושנינו מסכימים שלא יכול להיות שיהיו פה 2 מיליון עניים במדינת ישראל, ושנינו מסכימים שלא יכול להיות שחצי מיליון משפחות חיים באי ביטחון תזונתי היום, ב-2023, שהם לא יודעים מה יהיה להם לאכול מחר בבוקר, זה לא נורמלי. וגם עכשיו בא לי לבכות, אני נזכר בשיחה הזאת עם אילן. ולא יכול להיות שאין פתרון לנכים במדינת ישראל, ולא יכול להיות שזוגות צעירים לא יכולים לקנות דירה במדינת ישראל. בוא נתחיל עם ה-80% שאנחנו מסכימים, תאמין לי, ה-20% ייפטרו מאליהם. והוא נתן לי וחד שבחה, שאפילו בן אדם בריא כמוני הזדעזע, ומשם התחלנו לעבוד ביחד. התחלנו לעבוד ביחד באמת כל
מפגש בוועדת העבודה, רווחה ובריאות, זה היה פשוט מלחמה. זה היה פשוט מלחמה, אבל הכי מדהים שבסוף, בסוף, בסוף, אתם יודעים, כשרושמים את החברי כנסת לוועדות, אז כולם רוצים להיות בוועדות. תרשום אותי בוועדה הזאת, תרשום אותי בוועדה הזאת, תרשום אותי בוועדה הזאת, אתם מכירים את זה. אבל כשצריכים לבוא לעבוד, אף אחד לא בא. אף אחד לא בא, מקסימום הם באים, 5 דקות, העוזר או הדובר עושה להם קטע בפייסבוק, מעלים את זה לפייסבוק, אחרי דקה, אחרי חצי שעה, אני מסתכל על אילן, אני אומר לו, אילן, נשארנו לבד בוועדה. הוא אומר לי, תשמע, זה תענוג, עכשיו זה הזמן להעביר את כל מה שצריך. וכמובן, כמו שהוא היה לוחם אמיתי, באמת, באמת לוחם אמיתי, כל מילה שאני אומר היא רק ממעיטה בכמה שהוא היה לוחם אמיתי, אבל היה לו חוש הומור מטורף, היינו צוחקים ברמות מטורפות, באמת היינו עושים צחוקים. אני חייב לספר איזה בדיחה, עד שהוא אמר לי שהוא לא יכעס עליי. זה היה ממש בשבוע שבועיים הראשונים שהייתי בכנסת, פנתה אליי איזה מישהי נכה. תפסה אותי שעות בטלפון על איזה סיפור של איזה מגרש שרוצים לקחת לה, תפסה אותי פשוט שעות בטלפון, אי אפשר היה לעשות כלום. הייתי צריך לבקש ממנה רשות ללכת לשירותים, אבל היא ישבה לי על הטלפון. אמרתי, אני חייב תהיה עצמי לה, מה עושים? אני קם בבוקר, היא מתקשרת אליי, אני לא לישור בלילה, אני מתקשר, בן אדם נכה, אתה לא יכול להגיד לו, שמע, אין לי זמן שלך, לא יכול יותר. אבל הסיפור שלה היה נשמע מזעזע. אמרתי, אני אלך לאילן, אילן בטוח יביא לי את הישועה. אני אומר לאילן, אילן, תקשיב, יש איזה מישהי שמתקשרת אליי, אני חבר כנסת חדש, היא נכה, אבל פשוט אין לי חיים. מהיום שהיא מצאת הטלפון שלי, אין לי חיים. הבן אדם אמר לי ישר, קוראים לה כך וכך, היא גרה בכך וכך, יש לה 100 דונם אדמה ולקחו לה 0.5 דונם. הייתי בהלם, הבן אדם מכיר את כל הסיפור על בוריו. אמרתי לו, אז מה אני עושה? הוא אומר לי, בוא אני אקח אותך. לוקח אותי לחדר, מראה לי להכיר תמונה של אחמד יאסין, וכתוב שם, לא כל נכה הוא גם מסכן. לא כל הנכים צודקים. יכול להיות, אולי לא ציטטתי, נכון? אני זוכר שאילן אמר לי. לא, דווקא הציטוט שלך יותר טוב. לא כל הנכים הוא גם מסכים. ככה אני זוכר שאילן אמר לי. אני בדרך כלל, יש לי זיכרון טוב. ובאמת היה פשוט כיף לעבוד איתו. היה תענוג גדול מאוד מאוד לעבוד איתו. עד שהגיע מצב שאני לא מצביע עם הקואליציה בחוק הנכים. זו פעם ראשונה שקרה לי דבר כזה. והזהירו אותי, בא אליי דוד ביטן, יושב ראש הקואליציה. אני אומר לו, אני מצביע עם אילן. אומר לי, מה? אני אומר לו, אני מצביע עם אילן, אני לא מצביע עם הקואליציה. אומר לי, אני אעניש אותך. אמרתי לו, תפתן. תעניש אותי, אני לא איתכם, אני עם אילן. אחרי 5 דקות, טלפון מאריה דרעי. תגיד, אתה נורמלי? מה אתה עושה? אמרתי לו, תגיד לי, יש פה מישהו מכל החברי כנסת, מכל 120 חברי כנסת שחושב, שנכה 100% על כיסא גלגלים יכול לחיות עם 2,238 שקל בחודש? אם יש פה חבר כנסת אחד כזה שמאמין בזה, שיקום, אני מצביע איתכם. ובאמת לא הצבעתי מהקואליציה, הם חשבו שאני אענישו אותי, אבל לא נעים לי להגיד לכם ברמקול. אני אז, זו הייתה ההיכרות הראשונה שלי עם דוד ביטן. ואז, אחרי שהצבעתי, לא עם הקואליציה, הלכתי לדוד ביטן, הוא אמר לי, הפרסה קרא לי לאחורה לשימוע. אמר לי, תשמע, אני הולך להעניש אותך. תפסתי אותו בצווארון ככה. אמרתי לו, דוד ביטן, תקשיב טוב. אני נולדתי מקריית שמונה וגדלתי פרדס כץ. עוד לא כמה מניאק שיעניש אותי. ובאמת עשיתי את זה בגאווה גדולה, והיה לי פשוט כיף. ביום שפטרתי מהכנסת, אתם פשוט לא מאמינים. אילן בא אליי בוכה. תגיד, בוכה. יגאל, אתה לא הולך לשום מקום, אתה נשאר פה. אמרתי לו, אילן, אני לא רוצה להישאר פה. קלטתי את הבלוף, לא רוצה להישאר פה.
הבנתי שהכל פה שטויות, אם אנחנו בחייך על השכר מינימום מניחים, אנחנו צריכים לשכנע אותה, זרוב, לא רוצה להישאר פה. אז נכון שכולם חושבים שהלכתי בגלל החתונה של האחיין שלי, ההומו, פשקוש מקושקש. הבנתי שהמקום הזה הוא בלוף אחד גדול, ושטובת האזרח לא עומדת לנגד עיניהם בשום צורה. בשום צורה, ומי שכן טובת האזרח עומדת נגד עיניו 24 שעות, זה אנשים כמו אילן גילאון, אבל הם לא בשלטון. ואם היו 120 כמוהו, תאמינו לי, האזרחים היו רוקדים, רוקדים, כל יום שהם קמים. אבל באמת, מה שנקרא, חבל על דאביד ולמשתכן, אומר לי, אילן, תקשיב, אני מתחנן לפניך, אל תלך. אמרתי לו, אילן, זה לא מתאים לנפש שלי, אני לא יכול להישאר פה. לא בשבילי להישאר פה. ואז בצחוק הוא אמר לי, טוב, אני מבין שהחלטת, אבל אם בכל זאת תחליט להישאר, תדע לך, אם אתה נשאר, אני מוכן לחתום על סיפוח. אילן יקירי, באמת, תודה רבה לך על מה שהיית עבורי, ואני בטוח שעבור רבים, אני בסך הכל שנתיים זכיתי להיות במחיצתך, תהי נשמתך צרורה וצרור החיים, גם אם לא האמנת בזה, מה זה משנה, אבל אתה צדיק יסוד עולם. תהי נשמתך צרורה וצרור החיים, ותודה רבה לזכות שאתה נמחה. אמן. תודה רבה, יגאל, ותודה רבה לכולם, כל המשתתפים במושב הזה. תודה רבה. לפני שאנחנו מתחילים במושב השני, אנחנו נצפה עכשיו בקטע קצר מהנאום שמקודם איטל הזכירה בדברים שלה, של נאום של אילן בכנסת, שאולי הוא רלוונטי היום אפילו יותר ממה ש... מה שאני נאמר, אנחנו... שנייה, ניתן לכולם לרדת מהבמה. בצד השמאלי שם, כן, בצד השמאלי לדעתי יש את האור של המצגות. כדי לחמם עוד יותר את הדיון. אני גם לא משתמש בשום אנלוגיות, כי אין צורך. המצב הוא חמור בפני עצמו. ואני, יש לי תחושה שאתם גמרתם, אומר, אתם, המתקראת הממשלה, חבורה של פרזנטורים, שמנסים לחמם אחד את השני ולהתחרות במי יותר לאומן, במי יותר חשוך, במי יכול לקרוץ יותר טוב לקהל בוחריו בחוסר אחריות מוחלט, אדוני. יש לי לפעמים תחושה שאתם כמו נירון ששורף את רומא כדי לתת לעצמו אווירה. ואינכם מבינים שכוח הנפץ שיש במקום הזה, אתם הגוערים על הר הבית. אתם בסופו של דבר חבורה שבאה לגרום לחורבן בית שלישי. אתם אנשים אנטי-ציונים, אנטי-פטריוטים, כי אם אתם חושבים שפטריוטיזם זה ללכת ולהתגדר פעם אחרי פעם, אחרי פעם במיניות הגטו, אני רוצה להזכיר לכם שהחזון הציוני לא הגיע לכאן כדי לבנות בית קברות לעם היהודי. ואתם במעשיכם מחישים את הדבר הזה, מהרסים את המדינה, מהרסים את הדמוקרטיה, ותדעו לכם, עכשיו עוד יש ויכוח על כמה דברים. ברגע שלא תהיה דמוקרטיה, תהיה מלחמה רק על הדמוקרטיה. ראו, עוזרתם כולכם, מקטנים ועד גדולים, חסרי אחריות, פרזנטורים פוחזים שכמותכם.